שלום כולם. אז הרבה זמן לא העליתי שום דבר, זה בגלל זמן, עצלנות ותירוצים. יש כל מיני סרטים שהצלחתי לכם, נעשה רשימה קטנה של סרטים שאני צריך להכין. על ה-HP, GH4, Tascam DR40, זה רשימה ראשונה קטנה. בהזדמנות גם לעבור על הגלשנים, מה שיש לנו פה. מה שנעשה היום זה התקנה של Windows 10. למעשה אני כבר די הרבה זמן משתמש בו על זה. זה המחשב שקניתי כשהתחלתי את האוניברסיטה, קצת מתפרק, אבל הוא עדיין מריץ Windows 10. הסיבה שהתקנתי אותו על המחשב הזה זה דבר שאני לראות שכל התוכנות עריכה שלי וכל התוכנות סאונד שלי הכל עובד. מה שאני עושה היום זה אני מתקין Windows 10 על המחשב עריכה ועל הלפטופ. זה לקח הרבה מאוד זמן. אז בזמן שאנחנו מחכים להתקנה של Windows 10 במחשב פה מאחורה, נראה איך מאלצים את העדכון הזה לקרות. יש לי את החלון הזה של ה-Windows Update. אם אני מסתכל איזה אפדייטים, הוא רק רוצה להתקן לי פה את סקייפ. אז מה שצריך לעשות זה כזה דבר. פתוח את המחשב שלי, see Windows, Windows, Software, אני אפשר להגדיל את זה, Software Distribution, אני חלוקת תוכנות, הפצת תוכנות, see Windows, Software Distribution, Downloads. בתור דאונלודס פה יש כמה תיקיות, סמנים את כולם ומוחקים. שואל אותי אם אני בטוח, בטוח, להתראות, הכל נמחק. עכשיו בווינדוס 8 יש שני מקומות עדכון. אחד, או אם אני אעשה אפדייט, יהיה לי את ה-check for updates ואני אקבל את החלון של ווינדוס 8 שאי אפשר לראות אותו בתור חלון קטן. מקום השני נמצא, אם אני אלך ל-Control Panel ופה אני אעשה Update, אז יש לי פה Check for Update ואז אני מקבל את החלון אפדייטים של ה-Windows 7, של ה-Windows הישן למעשה. מה שעושים, פותחים Command Port, זה CMD Command, CMD Command Port, פתור ימיני ו-run as administrator. Administrator, שואל אותי אם אני רוצה להיות אדמיניסטרטור, כן, יפה. פה שמים פקודה די פשוטה, wuaclt.exe, exe זה execute, update now. עכשיו אני אלך למרכז עדכונים של הווינדוס 7, לא של הווינדוס 8. אני הולך ל-Control Panel ו-Update, Check for Updates. אופה, אוקיי, ברגע שעשיתי Enter ישר קפץ ה-Update של הווינדוס 10. לא לא, גיקי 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 ניישן. לבלות את החיים לחכות שמערכות הפעלה יתקנו את עצמם. טוב, בזמן ההמתנה האינסופית, בוא נדבר טיפונת על מה זה Windows 10. דבר שונה, שמועות בקשר לשם. אמרו, יכול להיות שווינדוס לא אוהבים את המספר 9. אבל מישהו אחר רשם דווקא משהו מצחיק. הוא אמר ש... הסיבה שהם דילגו על 9 זה בגלל שווינדוס מחפש במאגרי מידע, אז יש להם שורת קוד, מבקש מהמאגר למצוא אינפורמציה שמגיעה מווינדוס 95 או 98, כי זה 9. לאט, לאט, לאט. מה שהם אמרו שהם הולכים לעשות זה להפסיק להתקן יותר את המערכות הפעלה. להפסיק להתקן אומר שזאת היא המערכת הפעלה האחרונה של ווינדוס. מעכשיו כל המערכות הפעלה פשוט יהיו שדרוגים של שירותים בתוך המערכת הפעלה. כן, לא ברור. כאילו, הם הולכים לדחוף עדכונים, הם הולכים לעדכן את המערכת הפעלה.
כל הכוונה שלהם בנוגע לווינדוס 10 זה שזה יהיה פלטפורמה אחת שעובדת על כל המכשירים. טלוויזיות, אקסבוקס, מחשבים, טאבלטים, טלפונים, שעונים, מקררים, תרמוסטטים, מנורות חשמל, מנעולי דלת. הם כולם הולכים להיות בתוך אותה מערכת הפעלה, ווינדוס 10. בזמן שאני מחכה להתקנה של ווינדוס 10, רציתי למצוא אפליקציה נורמלית, לעשות טיימלאפס בפלאפון. מי שלא יודע מה זה טיימלאפס, זה שאתה לוחץ על כפתור פעם אחת, וכל שנייה עד 10 שניות, או לא יודע איזה מידת זמן שאתה רוצה, הוא יצלם תמונה בעצמו. עכשיו, זה פונקציה שנמצאת כבר כמה שנים באפל, ואין שום סיבה בעולם שזה לא יופיע באנדרואיד. נקסוס של אנדרואיד. ויפ. מצלמה. ויש לך רק אופציה לעשות צילום עצמי תוך 3 שניות או 10 שניות או בלי. מה זה? אייפד. מצלמה. טיימלאפס. וכל 5 שניות לצלם תמונה. לא כזה קשה. אם אתה רוצה את זה באנדרואיד, אתה עושה חיפוש, וכל האפליקציות, אלה שחינם, הם לא פול HD, או עולות כסף. אם אתה נכנס לתוך האפליקציה ומתקין אותה, אז היא תהיה לך עד 480p, ואחרי זה היא תרצה כסף בשביל להיות באיכות יותר טובה. נראה לי שאני צריך תספורת. הוא כבר סיים את הדאונלואוד. עכשיו הוא סתם עובד לאט לאט. הדבר הזה חם בטירוף. כאילו, הבטריה מחזיקה איזה 10 דקות אולי. בלי טעינה, כאילו, כשאתה מצלם וידאו, אתה יכול לגמור את הבטריה תוך איזה 15-20 דקות. ואז אני עובד עם זה מחובר לחשמל, וזה פשוט לוהט, כאילו, ממש. אתה נוגע בזה, זה שורף לך את ה... אני לא בפוקוס, פה אני בפוקוס. פה אני בפוקוס. פה אני לא בפוקוס. פה אני בפוקוס. פה אני לא בפוקוס. זה הבעיה שאתה יושב כל הלילה וחולם על לעשות משהו. תורכתי על הבוקר, דבר ראשון שעשיתי, לפני שהדלקתי את המכונת קפה, באתי, בדקתי אם הגיע לי העדכון של הווינדוס 10. למה אני כל כך לחוץ על זה? ככה, זה חלק מהאופי שלי. אני פשוט אוהב לפרמט את המחשבים, להחליף את המערכות הפעלה. כאילו, זה לא שאני משתמש בכל הפונקציות החדשות. סך הכל אני משתמש. ברגע שפרימייר עובר עדכון, זה לא משנה על איזה מערכת הפעלה אני. זה פשוט מחלת נפש. אני כל הזמן, כל הזמן, אני לא יכול לסבול את המחשבה הזאת שיש עדכון שאין לי אותו. וזה מחלה. אל תעדכנו בבית.